אני רוצה לברך את כל לוחמי האור, כל שליחי האור, כל מי שנמצא איתנו. אנחנו היום בשידור סגור, רק אנחנו פה, מכיוון שהימים האלה כל כך עוצמתיים. האנרגיות ששטפו את כדור הארץ מורגשות. אנחנו אורגניזם שחי על כדור הארץ לזמן מאוד קצר, והגופים שלנו עדינים מאוד. ולכן רבים מאיתנו, בזמן שיש התפרצויות ושטף רב, של פולסים שמגיעים על מנת לעורר את כל המיקרואורגניזם, את כל האנרגיות, את כל השדות שלנו, אז אנחנו גם מרגישים את זה בשדות האישיים שלנו, מסביב לגופים וגם בגופים הפיזיים. העוצמה היא כל כך חזקה, מכיוון שהפלנטה בעצם עולה ומשתדרקת באוקטבת הצליל שלה, הדיוק, האנרגיה. קצת קשה להסביר את זה במילים, אבל בוא נאמר, שזה בדיוק כמו שהם מותחים עוד מיתר ועוד מתיחה קטנה ועוד מתיחה על מנת לשפר בעצם את היכולת של הפלנטה להכיל את המסות אור שמגיעות מהיקום. המסות אור האלה הן מסות אור ברמת תדר גבוהה שנמצאות בכוכבים בעלת דרגות תדר של הממד החמישי ויותר. ומכיוון שנעשה בפלנטה בזמן הזה תיאור כל כך מרכזי, אז מצד אחד האור הרב נכנס ושוטף ומאיר וגם את הגופים, מצד שני כל האפלה יוצאת ונשאבת. אנחנו לא רואים את זה בעיניים שלנו, אנחנו לא רואים את זה או שומעים את זה, אבל מסה אפלה ענקית נשאבת מהפלנטה. ולכן אנחנו נדרשים לנשום, ואנחנו שליחי אור נדרשים לנשום ונדרשים להבין שיש לנו פה תפקיד לאורך זמן רב. שתסתיים 2024, אנחנו נהיה בנקודה אחרת, ואנחנו נבין כי עדיין יש לנו תפקיד מהותי, גם שיהיה פה שלום, נבין שעדיין יש לנו תפקיד מהותי. אני רוצה לשתף אתכם, כי אנחנו באמת ראש החנית, כמו הקריסטל, אנחנו פה הקצה, נושאים תדר כל כך גבוה. והיום היה כל כך מרגש, בבוקר בטלוס למוריה עשינו אירוע ילדי האור. כל שנה אנחנו מקדישים את עצמנו לפתוח את השערים לילדי האור ולהורים שלהם, על מנת להעניק להם את הכלים, את התובנות, את המרווח, להיות מי שהם. והגיעו הילדים, ויותר יפה מזה הגיעו ההורים שלהם, ילדי האור, ילדי הקריסטל, וזה היה כל כך מרגש. והיה אפשר להרגיש את הקריסטליות, את העדינות, את היופי שלהם, את הזכיחות, וכמה הם ידעו להתנהל כל כך יפה בטבע ולהביא את הביטוי שלהם בכל הגוונים של הצבעים. הרגע מרגש היה ששירי נגנה עם הנבל, וגם ההורים וגם הילדים ישבו בדממה מוחלטת. לא היו בעיות התנהגות או משמעת או צעקות, כלום. פשוט דממה. והתמזגנו עם הצלילים של הנבל ושל המלאכים ונשאנו תפילה, והיה פשוט כל כך מרגש. ושאנחנו רואים את ילדי הקריסטל האלה ואת ההורים שלהם העדינים שהגיעו כי הרוח קרה להם, כי הם פה שמעו על האירוע או פה קרו והם פשוט הגיעו. וזה לא פשוט לנוע במרחב היום כי האנרגיות מאוד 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 מנמיכות בשדה. ואנחנו רואים מי הגיע אלינו. אז אנחנו צריכים להבין שקודם כל מי שנמצא פה היום, אנחנו אוחזים להם את התדר. אנחנו מאירים בשבילהם. אנחנו פותחים ומנקים כדי שבדיוק לילדים המתוקים והעדינים האלה יהיה את הממד החמישי בפלנטה לחיות. עבודת הטיהור שנעשית במזרח תיכון נעשית בכל הפלנטה. זה התחיל במערכה עם רוסיה ואוקראינה וזה ממשיך בישראל עם החמאס והחיזבאללה, ובעצם מה שקורה זה עובר גם לארצות הברית ונראה עוד מקומות. יש נקודות של התארות, מתארים ומתארים את כל המקומות האפלים ביותר במעמקי האדמה, כל המנהרות וכל המחילות שבמשך שנים רבות הושקעו שמה הם כספים רבים לפתח את זה, ונעשו שם דברים מזוויעים ולא ראויים. המחילות האלה קיימות גם מתחת לתל אביב, מתחת לשרונה, מצאו מנהרות מתקופת הטמפלרים, ומתחת דיזינגוף סנטר מצאו מנהרות שמחברות עד לרדינג, וכל המנהרות מתחת לכל ישראל מתנקות, מנקים אותם על מנת שכל הנושא של האפלה,
של העבדות, של השיעבוד, של מכירת הילדים, של כל העוולות הנוראיות האלה, היא פסק. ולכן מבקשים מאיתנו ציוויליזציות האור, והם נמצאים איתנו והם הראו את עצמם אתמול בלילה בהר שסטה ובהולנד ובעוד מקומות אחרים בכל הפלנטה. אתמול היה תערוכה ענקית של כל אותם ציוויליזציות האור והכלי השיוט שלהם שנראו, ואנשים הבינו שיש פה בעצם תמיכה במערך. אנחנו עכשיו עלינו באוקטבה, ולכן חיוני והכרחי היה להיכנס לדרום הרצועה על מנת לנקות ולסיים את האפלה. אי אפשר להשאיר קצה מאותה אפלה, כי האפלה תמשיך, ולכן הולכים לעשות שם עכשיו תהליך של ניקוי מאוד מאוד עמוק ורציני. ועם זאת, לאחר מכן אנחנו נמשיך ואנחנו ניתן היום את ההגנה גם בגבול הצפוני, גם בדרומי, כי גם שם תידרש לעשות עבודה. אנחנו נושמים עמוק, אנחנו מתבוננים ורואים, אנחנו רואים את הגופים הגדולים שמנסים בכוח ללחוץ, להוביל כל מיני תהליכים בעולם. מבחינה פוליטית, מבחינת כדור הארץ, אנחנו רואים שיש כל מיני ארגונים, שאני לא אגיד את השם שלהם, שמנסים לעשות תהליכים בכוח וללחוץ פה עלינו, אבל העם היהודי הוא מוגן. והעם היהודי הוא אחד מהעמים, אם לא העם שבאמת מוביל פה את התהליך של ההארה, של ההתמרה, ושל להוביל את כל עמי העולם אל השלב הבא בהתמרה. אני רוצה לשתף אתכם בעוד סיפור שהיה מאוד מרגש. אתמול בערב אירחתי פה בבית לוחמת אור אמיצה מאוד, שהייתה בלחימה בניר עוז במשך 11 שעות. והלוחמת הצעירה הזאת, בת 21, מספרת את הסיפור, איך שנלחמו ואיך הם היו צריכים להתמודד עם המחבלים, ואיך היא הלכה למיגונית עם עוד מספר חיילים, הם היו כעשרה במיגונית, וזרקו להם רימון, והרימון לא התפוצץ, ואחר כך ירו עליהם שני טילים ולא התפוצצו, ואז נכנס לתוך המיגונית הזאת מחבל, והיה לו טאקל בתוך הנשק, והוא לא הצליח להרוג אותה ועוד מספר לוחמים, והם היו המיגונית היחידה, שבאמת לא הפגיזו אותם, וכולם נשארו חיים בניר עוז. 60 ומשהו חבר'ה שם נרצחו. ואז היא מספרת שאחר כך, אחרי שהיא באה הביתה והיא חשבה על הדברים, וכמובן היא בטיפול ובתמיכה ולא פשוט לה בכלל, היא מספרת, הילד, לילה לפני הדלקנו נרות, היה ערב חג, הדלקנו נרות, והייתה רוח, אז לא יכולנו להדליק את הנרות שישי בערב. אז היא אומרת, אז אמרתי להם, בואו למיגונית הזאת, תהיה לנו שם אפשרות להדליק נרות, ושם נשאנו את התפילה. והם נשאו את התפילה בתוך אותה מיגונית, שאחר כך הצילה אותם, את כל הקבוצה של החבר'ה הצעירים האלה, שהיו שם וניצלו בזכות המיגונית והתפילות שנעשו. מה אני אומרת? אנחנו מודעים לעוצמה שלנו, אנחנו לוחמי האור, אנחנו מודעים ליכולות שלנו ולכוח שלנו. לפעמים אנחנו קצת קורה משהו שאנחנו שואלים את השאלות ואולי זה מערער אותנו, אבל לא. תשימו לב כמה אחים ואחיות נמצאים פה, כמה אנחנו נמצאים פה, 228 יום, יום יום במערכה, מתפללים. ומדברים ונושאים את כל האמיתות שלנו מתוך הידיעה עם הצפנים ועבודת האור, ואנחנו לא פוסקים. אז מה שאנחנו עושים, אנחנו עושים את זה מתוך האני הגבוה שלנו, מתוך הידיעה שכן יש פה תמיכה מלאה בשירות החיילים הלוחמים וכל מערכות האור, בתמיכה מלאה למען אותה הובלה חדשה בישראל ובפלנטה. ולכן הגענו בזמן הזה, בחיים האלה, לגוף הזה, לחיות דווקא בישראל. כי מפה אנחנו עושים את העבודה בצורה הטובה. אז הימים האלה מאוד עוצמתיים, ואנחנו במערכה האחרונה, אנחנו ברגע שבו ממש צריך לתת את הפוש האחרון, ממש כמו לפני שהתינוק בוקע לעולם, אנחנו נותנים את הפוש האחרון. אנחנו כל יום ויום, אני מזמינה אתכם לנשום את להבות הבריאה, לקבל מהם את האור. אנחנו עושים עכשיו עוד פעם את הקורס, אבל ממקום אחר, ומניעים את האנרגיות בתוכנו כדי כל הזמן לאפשר לגופים שלנו להיות בשיא שלהם.
אנחנו מאוד ממוקדים, אנחנו יודעים שאנחנו בפעולה. אז בואו נעשה את העבודה שבשבילה נפגשנו היום, אנחנו כבר יכולים להתחיל ולעבוד את אשר עלינו לעשות. אנחנו מסת אור מספיקה, אנחנו מספיק חברים פה היום. בואו ניקח נשימה עמוקה, אני רוצה להודות לכל אחד מכם שפינה את הזמן ואת המרחב. אנחנו נמצאים פה בשירות האור, למען האור. ואני פותחת את המפגש הזה בשם לגיון האור לב היהלום, מטלוס למוריה. אני מזמנת למרחב היום את אחוות האור הלבנה שתהיה נוכחת במלאות בתהליך. אני מזמנת את האחים ואת האחיות שלנו מטלוס ומכל ערי האור פנים אגרתה. אני מזמנת את לגיונות האור שנמצאים ותומכים בנו ואחד אנו עובדים איתם ופעילים בשירות האור. אני מזמנת את מסדר מלכי צדק ומטטרון האחד, את רבי המלכים ואת המלכים באשר הם, את הוויית האלוהות שלנו, של העם היהודי, יוד ה' וו ה', ושכינת האל. אני מזמנת את הקרן של אהבת התקווה הכחולה העמוקה, ואיתה את האלפא והאומגה, והקרניים הללו לאהבת התקווה נכנס אל צ'קרת הכתר שלנו, וצ'קרת הכתר מתחילה להרגיש את ההנאה האנרגטית. בואו נאפשר לאנרגיה לזרום ולמלא אותנו באור העוצמתי והענוג של אהבת התקווה. בואו ניקח נשימה עמוקה ונוציא את האוויר. ואנו ממשיכים לנשום ולקחת את כל האנרגיה המופלאה הזאת אל הלב המקודש שלנו, ולאפשר לכל התאים בגופים שלנו, לכל תא אטום ואלקטרון להתמלא ולאהבת התקווה את כפות הרגליים עמוק פנימה אל גאיה. ובואו נראה כיצד הגופים שלנו מתעצמים ומתחילים לעשות שינוי צורה אל הדמות המקבילה שלנו כלוחמי אור, מרפאי ובוראי העולמות. יחזו את מטה האור שלכם ביד, ואנו כבר עולים ממרכבות האור שלנו למעלה למעלה. עולים ועולים ועולים למעלה למעלה. וכל המרכבות מתאחדות ליהלום בריאה אחד מעל ירושלם של מעלה בממד השמיני. ואנו כיהלום אור אחד ומגיעה כבר אותה חללית אם של ציוויליזציות האור של המועצה הקוסמית הגדולה, מתיישבים ונוכחים איתנו, מקיפים אותנו בכלי שלהם הייחודי, ואנחנו אור אחד עצום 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 מחוברים אנו אל מרכז ליבת האור מאותם ממלכות האור. 140 אלף שליחי האור באשר בפלנטה וציוויליזציות האור אל מחוץ לפלנטה זו. אנו משגרי העולמות, מחברי העולמות, נעים כולנו. למעלה למעלה אזימות אאוט מהפלנטה עד אשר אנחנו מתרחקים ורואים את כל המזרח התיכון. ובזה הרגע ממבט אילי אנו יכולים לאתר נקודות זהב כמו ירושלים שמאוד בוהקת. אנו רואים נקודת זהב במעמקי טהרן, נקודת זהב בוהקת באזור הפירמידה גיזה, ובואו נראה 11 נקודות זהב בכל אזור ערב הסעודית, אזור הסער הפורה, היכן שהיה בהתיישבות הקדומה, מקדשי האור. ואנו מאירים להפעלה היום
את החיבור בין כל אותם המקדשים העתיקים אשר יקומו לתחייה, להדהד את עוצמתם. בואו נשלח מטה האור הזהב מתוך קודקוד היהלום שאנו כולנו שולחים, והוא יוצא כאחד אל אותם נקודות בערב הסעודית, בטהרן פרס אלוהי וירושלם, על מנת שיעבדו ויפעלו בהדהוד אחד. כאשר כל אותם מקדשים חוזרים להארה ותפעול, הם מעלים את רמת התודעה בקרב העמים להיזכות מלאה של אותם הכהנים באותם העמים, על מנת להביא את האור לאזור שלנו, ונשוב אל ימי הקדם, אל ימי האור הגבוה, אל מקדשי האור באותם הימים של מחזוריות אנושות ממלכת השמיים. בואו נראה זאת קורה עכשיו. כל המקדשים מתחילים להאיר ולהאיר ולהאיר, והם כולם מהדהדים כאחד. ובואו נראה את הרשת הזהב ככיפה אחת גדולה בכל אזור המזרח תיכון, מתחילה לטפטף, להאיר את ההמונים אל תודעת האור, אל בריאה חדשה ושיבה אל ימי ממלכות האור הגבוהות שהיו קיימות באותם הימים, עם סיום שאיבת האפלה אל מחוץ לפלנטה ותוהר והתארות הפלנטה כולה. אנו נשוב לימים אלו. ואנו רואים את נקודות האפלה, ואנו עם היהלום הגדול שולחים קרן אור אל תוך אזור דרום רצועת עזה. ממוקדת הקרן אל ליבת האפלה במעמקי אותה מנהרות. אנו שולחים עכשיו נקודת האור להארה ותפעול ושחרור אותם נקודות האפלה לשאיבה הם מפלנטה זו לעד ועולם, וכל אשר נגועים הם נשאבים, מסיימים תפקידם הפיזיולוגי ואותי מעלה כנשמות האפלה אשר מגיעות להיכלי ההתמרה הגדולה, והם מגורשים, מגורשים, מגורשים הם. ואנו שמים הגנה מלאה וכיפות האור על אותם לוחמי האור מצבאות ישראל. שמע אדוני, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, שגר הגנה מלאה על אותם לוחמי האור שלנו. קדוש, קדוש, קדוש אדוני צבאו. ונראה כיצד מלאכי האור, מלאכי שרת, כולם ברגע זה נוכחים במרחב הלחימה מול אותם חיילים. נבקש הגנה מלאה על כל חיילינו בכל אזור הרצועה עכשיו. נעטוף אותם בהגנה מלאה. ומהדרום נעבור עד לצפון הרצועה לכל אותם לוחמים, חיילי האור, עטופים הם בהגנה מלאה, וגור אריה יהודה הוא אשר איתם לשמירה, להגנה, לתפעול מלא לשליחות שלהם, כאשר מנקים הם את כל אותם גורמי האפלה, מגורשים הם אלו. נשום עמוק. עבודה טובה, ואנו ממשיכים לגשת מתוך יהלום הבריאה הגדול שאנו מעל, רואים את כל המזרח תיכון, ממקדים את הקרן עכשיו אל אזור טהרן. שולחים קרן אור לניקוי וטיהור אזור טהרן, הלוי פרס הקדומה, לשחרור כוחות האפלה והנעת כוחות המהפכה טהור, להתעלות אל מעל האדמה, לבצע את אותה מהפכה מבני חיילי קסדות האור הלבנות, הם אשר אלה עולים מעל פני האדמה, לבצע ולשחרר את העם הפרסי לשוב לאותה חוכמת קדמת ימים אשר הובילו הם בפלנטה זו. בואו נשלח להם קרן אור לתמיכה מלאה עכשיו. ואנו ממשיכים ואותי מתוך המקור הגבוה שאנו רואים את מזרח תיכון
בואו נמקד את קרן האור כולנו ביחד מקודקוד היהלום, בואו אנו כולנו התאחדנו, אנו שולחים קרן אור שמתחילה לנוע לכל אזור הצפון ממערב עד מזרח, וניקוי האפלה ומיגור כל אותם הכוחות, ואנו רואים אותם נסוגים עם הטכנולוגיה החדשה אשר אותה אנו מפעילים בימים הקרובים, טכנולוגיה אשר תניע את אותם כוחות האפלה אחורה עד 6 קילומטר מקו הגבול, והם יוצאים אחורה ונדחקים אחורה. בואו נראה אותם עוזבים את קו הגבול ופוסעים אחורה 6 קילומטר עמוק פנימה עם הטכנולוגיה המתחדשת שלנו. בואו נשגר את האור לחומת הגנה מלאה ושמירה על כל חיילינו באשר הם בגבול הצפון עכשיו. קדוש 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 אדוני צבאו וכל הארץ צבאו ממלכתו הוא אשר מעניק להם לחיילינו הגנה מלאה. ניקח נשימה עמוקה. עבודה טובה, עבודה טובה, לוחמי האור, ואנו ממשיכים. ואנו ממשיכים להניע את המאורות הללו מאזור הצפון לאזור המזרח וכל אזור ירושלים. אנו רואים את קרן האור כאשר אנו מתקרבים ויורדים אל מעל ירושלים. שולחים קרן אור עמוק פנימה לכל אזור יהודה ושומרון למיגור אותם נקודות אפלה, למוסס, לנטרל, לבצע הגנה מלאה עם חיילינו וכל אזור הר הבית עמוק פנימה באותם מנהרות שנחפרו. בואו נראה ונשגר את האור לטיהור אותם מנהרות הנמצאות מתחת לקודש הקודשים עכשיו. כל האזור הזה מתנקה. ובואו נראה כיצד בימים הבאים עד ה-15 לחודש מאי אנחנו משגרים את האור לכל אותם נקודות מרכזיות על מנת שנבצע תיאור מושלם של המערכה ואומות העולם. ואנו מבקשים וקוראים לכל אותם לגיונות האור, לכל אלה המנהיגים אשר מודעים ונושאים את האור עמם לתמיכה מלאה בישות ישר אל אלוהי ישראל למען ביטחון אותו העם עתיק היומין, ויראו הם את האור הבוקע ומנחיל את האורות לכל אותם רבדי נקודות בכל פלנטה הארץ. והאפלה היא זו אשר נמסה ואיננה לעולמי עד. ועוד נבקש ונייחל בתפילתנו היא להתעוררות ערה של תודעת האנושות, הלא היא זו הנשלטת, ואותם אלה ציוויליזציות האור הנמצאות ונכנסות אל מרחב פלנט הארץ נושקות הן ומביאות את הידע החדשני על מנת לתמוך בתהליך שבו הפלנטה שלנו כבר מתעלה אל המימד החמישי, ואלה אשר ברי תודעת האור הגבוהה יוכלו להמשיך להנחיל מנתינה ללא תנאי, עשייה ללא תנאי, ראיית האחר והתמסרות מלאה בשם הרוח הגדולה אל המהות הרוחנית שלהם, ואין בפן הגשמי להביא את אותם אותות מתנות לעולמם. וכך קורה. ואנו נישא את התפילה על ידי מרב, תפילה להגנה מלאה על כל עם ישראל במערכת הלוחמה אשר נוכחת בימים הקרובים. בבקשה מרב. לישועתך קיוויתי אדוני, לישועתך קיוויתי אדוני, לישועתך קיוויתי אדוני. יא אדוני, יא אשר יש עדי צבאות עמנו, משגב לנו אלוהי יעקב סלה. יא אדוני, יא אשר יש עדי צבאות עמנו, משגב לנו אלוהי יעקב סלה. יא אדוני, יא אשר יש עדי צבאות עמנו, משגב לנו אלוהי יעקב סלה. יא אדוני, יהיה אשר יש עדי צבאות, אשרי אדם בוטח בך. יא אדוני, יהיה אשר יש עדי צבאות, אשרי אדם בוטח בך. יא אדוני, יהיה אשר יש עדי צבאות, אשרי אדם בוטח בך.
יא אדוני, יהיה אשר יהיה שדי צבאות, הושיע המלך יעננו ביום קורנו. יא אדוני, יהיה אשר יהיה שדי צבאות, הושיע המלך יעננו ביום קורנו. יא אדוני, יהיה אשר יהיה שדי צבאות, הושיע המלך יעננו ביום קורנו. משכיל לדוד בהיותו במערה תפילה. קולי אל אדוני אזעק, קולי אל אדוני אתחנן, אשפוך לפניו שיחי, צרתי לפניו אגיד, והתעטף עלי רוחי, ואתה ידעת נתיבתי, באורך זו אהלך, טמנו פח לי. הבט ימין וראה, ואין לי מכיר, אבד מנוס ממני, אין דורש לנפשי. זעקתי אליך, אדוני, אמרתי, אתה מחסי, חלקי בארץ החיים, הקשיבה אל רינתי, כי דלותי מאוד, הצילני מרודפיי, כי אמצו ממני, הוציאה ממסגר נפשי, להודות את שמך בי, יכתירו צדיקים, כי תגמול עליי. ויהי בנסוע אהרון, ויאמר משה, קומה אדוני, ויפוצו אויביך, וינוסו משנאיך מפניך. ייתן אדוני את אויביך, הקמים עליך, ניגפים לפניך בדרך אחד, יצאו עליך, ובשבעה דרכים ינוסו לפניך. לא יתייצב איש בפניכם, פחדכם ומוראכם ייתן אדוני אלוהיכם, על פני כל הארץ אשר תדרכו בה, כאשר דיבר לכם. שמע אדוני תחינתי, אדוני תפילתי, כך, יבושו ויבהלו מאוד כל אויביי, ישובו, יבושו רגע. יקום אלוהים, יפוצו אויביו, וינוסו משנאיו מפניו. כימדוף עשן תנדוף, כימי זדונג מפני אש, יאבדו רשעים מפני אלוהים. ויהי נועם אדוני אלוהינו עלינו, ומעשה ידינו כוננה עלינו, ומעשה ידינו כוננהו. יושב בסתר עליון בצל שדי תלונן, אומר לאדוני מחסי ומצודתי, אלוהי אפתח בו, כי הוא יצילך מפח יקוש, מדבר אבות, בעברתו אסך לך, ותחת כנפיו תכסה צינה, וסוחרה אמיתו. לא תירא מפחד לילה, מחץ יעוף יומם, מדבר באופל יהלוך, מקטב ישות צהריים. יפול מצדך אלף ורבבה, מימינך אליך לא ייגש. רק בעיניך תביט, ושילומת רשעים תראה, כי אתה, אדוני, מחסי עליון, שמת מעונך. לא תאונה אליך רע, ונגע לא יקרב בו עליך. כי מלאכיו יצווה לך, לשומרך בכל דרכיך. על כפיים יסענוך פן תגוף באבן רגליך. על שחל ופתן תדרוך, תרמוס כפיר ותנם. כי בי חשק ואפלתהו, אסרבהו, כי ידע שמי. יקראני ואינהו עמו האנוכי, בצרה חלצהו ואכבדהו. אורך ימים אסביהו, ואראהו בישועתי. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. תודה רבה רבה, מירב, תודה על התפילה. חברים אהובים, תודה שהייתם פה, אנחנו נמשיך ונישא את האור, נתבונן, נקשיב. מתוך האור שאנחנו נאיר ונאיר ונאיר, נאחוז יחד את משואות האור, ולרגע לא לנוח, כי אנחנו ביחד, ואנחנו יודעים מה המשימה שלנו. שיהיה לנו בשורות טובות, ואנחנו בימים הבאים נישא את התפילה, ונעשה בדיוק את העבודה שעשינו עכשיו. אני אעלה את הסרטון הזה לתוך הקבוצה שלנו, שנוכל לחזור עד ה-15 ל-15. ב-15 ל-15 ניפגש עוד פעם. אנחנו אחד, והם איתנו. תודה רבה, ושיהיה לכולנו ליל מנוחה. תודה. תודה רבה. תודה, תודה רבה. תודה רבה. תודה, תודה. תודה. תודה רבה. ביי. תודה רבה.